אז מה קורה חברים, כאן הזה שוב בסרטון חדש, אנחנו מדרגים את העונות של קריסטיאנו רונלדו. ואז תשכחו לשים סאב, לייק ולהפעיל את הפעמון כדי לראות עוד תכנים מטורפים שלנו. יאללה, בואו נתחיל עם העונה הראשונה של קריסטיאנו רונלדו 2002-2003. בעונה הראשונה שלו הוא היה סביר, חוץ ממשחק אחד שהיה בולט מאוד במשחק של נגד מנצ'סטר יונייטד, ובגלל זה החתימו אותו במנצ'סטר יונייטד. ב-2003-2004 הוא עדיין ניסה להתאקלם קצת, אבל הוא עדיין לא היה כזה טוב. אני אשים אותו בלא טוב. וגם ב-2004-2005 אותו דבר. ב-2005-2006 הוא עדיין קצת מתקשה בליגה האנגלית, עדיין לא שחקן כזה טוב כל כך. בזה 2006-2007 זכה במצטיין בליגה האנגלית, פריצה ממש טובה, נשים אותו בטוב. כשאני חושב על זה, בעונת 2005-2006 הוא היה אחלה מספרים, נשים אותו בסביר. 2007-2008 פרץ, היה מטורף, זכה בכל התארים האפשריים, ליגת האלופות, כדור הזהב, הכל, הליגה האנגלית, 50 גולים ובישולים ו-49 משחקים. ב-2008-2009 הייתה הידרדרות, מספרים לא כל כך טובים, אז בגלל זה נשים אותו בטוב. טוב. 2009-2010 היה ממש טוב, הכניס את כל הגולים האפשריים, עונת הבכורה שלו, נשים אותו בטוב מאוד. בעונת 2010-2011 הוא עדיין מתאקלם במדריד, היה סבבה, נשים אותו בטוב. 2011-2012 בסדר, שחקן טוב, עדיין קצת זה, ובסדר, נשים אותו בטוב. בעונת 2012-2013 הוא רק משתפר בריאל מדריד, והוא עשה 69 גולים בעונה, נשים אותו במטורף. עונה 2013-2014 זכה בפעם הראשונה בליגת האלופות, נשים אותו מטורף. ובנוסף שבר את שיא הגולים בליגת האלופות. לעונה. בואו נמשיך. בעונה 2014-2015 הוא היה טוב באישי, אבל ריאל מדריד לא הסתדרה, בגלל זה נשים אותו בטוב מאוד. 2015 עד 2018 זכה בליגת האלופות 3 פעמים ברציפות, זכה ביורו, ולכן היה שחקן מטורף, נשים אותו מטורף. משנה 2018 עד 2020-2021 הוא היה מטורף, טוב מאוד כאילו. הוא לא זכה אומנם בליגת האלופות, אבל הוא הפך להיות מלך השערים בליגה האיטלקית, ולכן שמנו אותו בטוב מאוד. 2021-2022 היה סבבה, המאמן הוריד אותו מהספסל הרבה, סך הכל בסדר, ולכן נשים אותו בסביר. עונת 2022-2023 הוא היה לא טוב בעונת, הוא לא הסתדר עם המאמן, בגלל זה נשים אותו בגרוע. בסדר, 2023-2024 זכה בליגת האומות, שחקן טוב סך הכל, נשים אותו בטוב. אז חברים, זה היה הסרטון היום, אל תשכחו זה דירוג הסופי, אל תשכחו לתת לייק, סאב ותפעילו את הפעמון לעוד תכנים מגניבים ויאללה. תגידו לנו בתגובות איך הייתם אתם מדרגים את זה. יאללה, ביי! נתראה בסרטון הבא.